אמרנו השבוע יסוד עצום. אנחנו רואים הבדל בין יוסף הצדיק לבין יהודה. כל השבטים, שבטי העדות לישראל, כולם קדושים, כולם מרוממים. שתי שבטים הם הכוח הגדול של עם ישראל. אחד זה יוסף, יוסף הצדיק, והשני זה יהודה. שתיהם כוחות גדולים ביותר. יוסף היה לו כף של דרך, ויהודה כף של דרך. נסתכל למה קראו ליהודה יהודה. התורה הקדושה אומרת, לאה אמרה, הפעם מודה את השם, ותקרא שמו יהודה. מתי שיהודה נולד, לאה אומרת, עכשיו אני אודה לשם, וקורא לשם שלה יהודה. אומרים רבותינו הקדושים, עד יהודה לא היה מי שהודה לשם. מתי שלאה ילדה את יהודה, היא הודתה לשם. נבוא ונשאל, כל השבטים, 2000 שנה, העולם היה קיים 2000 וכמה שנים, אף אחד לא היה לו מה להודות לשם. נוח לא הודה, אדם הראשון לא הודה, חנוך לא הודה. מה זה לא היה מי שיודה לשם עד שבאה לאה וקרא ליהודה ואמרה אתה הודה את השם, היא הראשונה שהודתה לשם. איך אפשר להבין את זה? אז צריך לדעת יסוד גדול. האבות הקדושים אברהם, יצחק ויעקב, מתי שהם קיבלו משהו מהשם, הם לא ראו את זה בתור קבלה אישית שהם מקבלים. אז איך הם ראו את זה? הם ראו את זה בתור שהם השליחים שמעבירים משהו מאלוקים למישהו אחר. כמו אדם שהולך לרבי יוסי פרץ, ואומר לי רבי יוסי פרץ, תיקח צ'ק, $1,000,000, תיתן את זה צדקה לישיבה. עכשיו, יוסי פרץ, הצדיק, לא צריך להגיד תודה לאדם שנתן לו צ'ק. למה? כי הוא לא לוקח את זה לעצמו. הוא מעביר את זה רק לישיבה, לצדקה. אז הוא לא צריך להגיד תודה, הוא רק מעביר. תיקח, תיתן לישיבה. למה תגיד תודה? זה לא שייך לך, תעביר את זה. אברהם אבינו היה כמו יוסי פרץ, לוקח את הצ'ק, זה לא שלי, אין לי מה להגיד תודה. השם נתן לו כסף, זה לא שלי, אני רק עושה בזה שליחות. השם נתן לי יצחק, זה לא שני, אני רק עושה שליחות. הקדוש ברוך הוא נתן לי יעקב, אני לא עושה כלום, אני רק עושה שליחות. מתי שיהודה נולד, זה כבר כביכול כלי קיבול. לאה אמרה, הפעם מודה את השם. זה הגיע לנמען, זה הגיע למקום. הפעם מודה את השם. זה הגיע לנמען, הגיע למקום, הפעם מודה את השם. יוסף הצדיק, הוא היה משהו אחר. יוסף הצדיק, הוא חזרה כמו אברהם, יצחק ויעקב, שהוא שליח, הוא לא הנמען. יוסף הצדיק המשיך כמו אברהם, יצחק ויעקב, כמו רק הצ'ק שיוסי קיבל להעביר אותו לישיבה. הוא לא היה כלום, הוא רק היה שליח, הוא לא היה נמען. יוסף הוא המשביר, יוסף השם עליכם, ככה הם 1000 פעמים. יוסף הוא היה המשך של הברכה, כמו אבות הקדושים. לכן יש לנו באושפיזין אושפיזה של יוסף. אין לנו אושפיזה של יהודה, אין לנו אושפיזה של מישהו אחר. יוסף הוא היה כמו האבות הקדושים, הוא היה המשך, הוא היה משפיע, הוא לא היה מקבל. יהודה הוא היה מלכות מקבל. ותמיד מלכות צריך איתה את יוסף, את הצדיק שיהיה איתה. אם הצדיק עם המלכות, המלכות חזקה. אם הצדיק לא עם המלכות, המשפיע לא עם המלכות, המלכות נופלת. ונסתכל אצל יוסף. יוסף כל החיים שלו אחז וחי במציאות שהוא שליח במה שהקדוש ברוך הוא עושה איתו. מה הפירוש שליח? יוסף בבית של יעקב, אבא שלו אוהב אותו, הוא מתנהג כמו שליח. הוא שמח במה שיש לו, מאושר במה שיש לו, שליח. יוסף בבית האסורים, הוא לא עצוב, הוא שמח, הוא שליח. השליחות שלי עכשיו להיות בבית סוהר, אז אני שמח. השליחות שלו להיות בבור, הוא שמח, כי זה השליחות שלו. המעלה של יוסף, איפה שיוסף היה בחיים, יוסף ראה את עצמו בתור מקיים את השליחות. מבזים אותו עכשיו, זה השליחות שלי להיות פה, אני שמח. מפסיד כסף, זה השליחות שלי עכשיו, אני שמח. מרוויח כסף, זה השליחות שלי עכשיו, אני שמח. זה היה המעלה של יוסף. זה מעלה של צדיק יסוד עולם, שבכל מצב שהוא נמצא, הוא שמח במה שהקדוש ברוך הוא עושה לו. בבור, שמח. בבית סוהר, הוא רואה את שתי השרים בבית סוהר. הוא אומר להם, למה אתם עצובים היום? הם בבית סוהר, מה, הם יהיו שמחים? לא, יוסף הוא מרגיש שצריך להיות שמח, כי זה השליחות. יוסף הוא שליח בכל מקום שנמצא, הוא השליח. וזה הכוח של יוסף, הוא לא נשבר בכלום. למה? כי הוא שליח. ולמטה זה השליחות. ולמעלה זה השליחות. איפה שהוא נמצא זה השליחות. אבל אצל יהודה, שהוא המלך, ואין איתו באותו זמן את הצדיק, את יוסף, את השליחות, מה קורה ליהודה? מתי שיהודה מוכרים את יוסף, אחים שלו כועסים עליו, ואז וירד יהודה מאת אחיו. יהודה יורד מאחים שלו, ומתדרדר, ומתים הילדים שלו, אויר ועונן, שתי הילדים שלו מתים. וירד יהודה מאת אחיו, ויגיע עד איש אדולמי ושמו חירם. יהודה מתדרדר, ממלך, מתים לו הילדים, מתדרדר, עד התחתית.
עד שהלך לתמר וכל מה שהיה עם תמר, והידרדר עד התחתית. למה? יהודה זה היה כלי קיבול, אבל לא שליח, לא צדיק. מלכות צריכה את הצדיק שתרים אותה.